חזק. שושו. חג לשמח ורזר לפורח, היום יום הולדת לסבתא. חג לשמח וזר לפורח, היום יום הולדת לסבתא. שושו. ציורים, מזל טוב סבתא שושו, יום הולדת 60. וגם ממני מזל טוב, את לפחות כפליים. ביי ביי. הנה 60 בוא מצד שני בציור את הרגע. תראה לנו את הציור גם. מה כתבת? I love you, איזה יופי. יופי. ביי ביי.